שמונה נרות בחנוכיה, כתבה ריקי זקן. בחנוכה נרות מאירים עם שירים את כל החדרים. השמש בראש החנוכיה ניצב, כל יום עוד נר נוסף אליו. יום ראשון, נר אחד ושמש, וכבר יש אור חדש. יום שני, שני נרות ושמש, והאור גדל ממש. יום שלישי, נר נוסף והרגשה שאור זורח פי שלושה. יום רביעי, ארבעה נרות צבעוניים, האור גדול על הפנים. יום חמישי, נר נוסיף עם שיר. יום שישי, שישה נרות ממלאים ביתנו באורות. יום שביעי, עוד נר נוסף, והאור עולה ואף. וביום השמיני, נר אחרון חביב, אור חזק מדליק סביב. אור כפול שמונה שיספיק לכל השנה.